יואו, איזה מרגש זה. אומייגאד. מבשלים עם אחד. די, את חייבת. אוי, זה שמה מזעזע, אבל. הפתעה שנייה, תעצום עיניים. צהריים טובים, השעה עכשיו 2:43 בצהריים. אני עכשיו יוצאת למשהו משהו משהו משהו. אני יוצאת למשהו סופר מרגש. אני הולכת לחגוג יום הולדת, בת מצווה יותר נכון, עם צופה שלי. האמת שזה הולך להיות אחד על אחד, זאת אומרת רק אני ואי נעשה מבשלים עם מיכל ומיקה. איזה שם זה מהמם זה מיקה, נכון? וואי, אפרופו שמות, תגיבו לי בתגובות למטה מה השם שלכם. בוא נכיר אחד את השם. יש הרבה צופים שאני מדברת איתם ביום יום כזה, אז יש הרבה שאני זוכרת את השמות שלהם כבר. אז אימא שלה דיברה איתי במייל והזמינה אותי ככה לחגוג איתה. אם אתם גם רוצים שאני אחגוג איתכם את היום הולדת שלכם, אז אני אשים לכם את המייל שלי, ואולי גם ככה נעשה מבשלים עם מיכל או כל דבר אחר שתרצו. זה ה-OOTD שלי להיום, סופר פשוט. Let's go! כאן מיקה. היי. ואח שלה סגב, שמות יפים. תודה. ועכשיו אנחנו בדרך אליהם. אז אנחנו הגענו לבית. רוצה לספר לנו משהו מיוחד? כן. אז עוד חודש ותשעה ימים אני עוברת לגור בארצות הברית באטלנטה. יואו, איזה מרגש זה. והיא בדיוק כאילו ארזה את כל הבית. כן, אני אראה לך את החדר. ביחד עם אח שלה. בגלל זה כל הבית ארוז. כן. בואו תראו משהו מגניב שהיא הכינה. איזה חמוד זה. זה ממש נראה כמו מיני ישראל. כזה מתוק. כאן זה מטה פקנים. רוצה להראות לנו? כן. איזה מגניב זה לגור במטה. כאן יש מין בית עץ קטן כזה. יואו, אפשר לטפס פה. כן, אבל גם כאן יש טיפוס יותר חזק. יואו, וואו, ויש כאן טרמפולינה, נדנדות, קיר טיפוס ומגלצ'ה. היה פה פעם חממה, אבל עכשיו כבר אין. כאן, אבל עכשיו כבר אין. וואי, חממה. וואי, תתארו לכם שיהיה לכם גן שעשועים בבית. זאת פזית, זאת היא הכלבה הכי סקנה, כן. פזית. וזאת זוהי. ופזית וזוהי באים איתם לארצות הברית. לא, הם לא באים איתנו, זה לא אלה. זה לא אלה? זה לא הכלבים שלהם. זה לא הכלבים שלהם. הם הכלבים של השכנים. של השכנים. היא רק רוצה שילטפו אותה, בגלל זה היא נובחת, אבל היא לא נושכת ולא כלום. זוהי מתוקה קטנה. וואי, איזה יפה. זה הכלבים שבאים איתנו, שני הסיסידירים. הם מאוד מתרגשים. זה ג'ונו וזאת גרייס. וואי, שמות יפים, שלום. הדבר הזה, זה המחבוא של החתולה שלנו. היא נכנסת פנימה והיא קוראת את כל הסבורים. יש גם חתולה? יש שתי חתולות, קיטי וג'וי. די. שמה, הלבנה. יו, הלבנה. וג'וי על המיטה. וג'וי. היא נבלה מאיתנו. היא מתחת למיטה, היא מפחדת. איפה החדר שלך? דור הבית שלי. וואי, אופניים מהממים. קבלו את החדר. כל היה מלא פה בכל זה. עכשיו גם הארונות, גם צמצמתי המון בבגדים, כאילו הכל היה מפוצץ בדברים. ואת סידרת הכל? אמרת לי שבזכותי התחלת לסדר. כן, בזכות הבלוגים של הסדר. כן, היא לפני כן אמרה שהיא הייתה קצת מבולגנת? קצת הרבה. כמוני, בקיצור. היא משתמשת בשיטה של קון מרי. נכון. וואו, כל הכבוד, איזה כיף לי. די. אני לא פחדת את המזוודות האלה. ובזאת יש את הבובה של בני שאני תחפרה לה. יש לה גם אותה בובה כמו שלי יש. גדולה ממש. הוא יותר שווה. מזוודות זה דבר כבד. אבל זה לשלוש שנים, אז אני יכולה לקחת הרבה דברים. אתם טסים לשלוש שנים? כן. וואי, איזה כיף זה בגיל 12 ככה לטוס לחול. אומייגאד. זה ליטרלי בני, איזה חמוד. וואי, זה נעים. כן, זה בשבילך. מה? זה בשבילך. זה בשבילי? כן. באמת? כן. די. כן. תודה, רגע, לא חשבתי שאת הולכת להביא לי את זה. אני שמרתי אותו בשבילך. תודה, די, איזה חמודה, אוי, תודה. את זה הכנת? כן. מיקה אוהבת לעשות בעבודת יד. המון דברים. והיא מאוד אוהבת לעשות דברים מסבון. אז היא אמרה לי שהיא ראתה שהסלון שלי זה בסגנון כזה בוהו. מהמם, טוט, וואו. ומה קרון לב כזה? אז היא אמרה לי, הכנתי לך משהו בסגנון של כזה בוהו. כאילו ניסיתי כמה שיותר. תראו את העוגיות שמיקה הכינה. זה מאוד דומה לעוגיות שאני הכנתי פעם בבלוג. זה העוגיות שאת הכנת בבלוג. זה אותן עוגיות? זה אותן עוגיות. זה נראה אבל הרבה יותר טוב. ממה שאני הכנתי. כי הכנתי אותם כבר 3,000 פעם. יפה, יפה, וואי. הכנתי גם תוגיות אמסטרדם. נעשה לחיים. זה טרי טרי, עכשיו יצא מהתנור.
וואי, זה ממש אותו טעם. איך אני אומרת? זה לדל אופר. נכון. מסוג המשפטים שאני שומעת מלא צופים אומרים וזה תמיד מצחיק אותי. את גם מציירת? כן. יש משהו שאת לא יודעת לעשות? וואו. יו, זה דומה לברץ. וואי, זה מה זה יפה. כן, ניסיתי לעשות את זה פינטרסטי. כן, ממש פינטרס. איזה מטבח מושלם. אבא של הצלם, אז הוא מצלם מלא תמונות, מה זה נדירות. גם מה שיש, הוא צלם תכשיטים, אבל הייתה לו תקופה שהוא צילם גם בלונים. זה בלונים. הייתי בטוחה זה כדורים. תראו איזה מגניב, אבא שלה עשה בעברו עבודות עם בלונים. זה נגיד מכונית מבלונים. גודל אמיתי, זה נראה מה זה קשה לעשות את זה. 30 שעות עבודה? וואי, וואי. סמלה מבלונים, זה מהחתונה שלהם. יואו, מטורף. וואי, אחד המקוריים שראיתי. איזה חמוד זה. יואו. וואו, מטורף. אני לא הייתי מצליחה להיות זהירה עם זה. הנה, בני. אז עכשיו אנחנו מבשלים ממחר. ומיקה. כשהיינו באוטו, את רוצה לספר לנו מה אמרת לי? אני מבשלת בגללך. כן. אני לא נביא למה שלפני. יואו, מטורף כאילו שלמדת ביחד איתי לבשל. היום מה אנחנו הולכות לבשל? עוגת ביסקוויטים. יאללה, בוא נכין. שוקולדים. שוקולד. אתה אמרת שוקולד. וואי, יפה. רגע, את יודעת את זה מבובספוג או ממני? ממך. די. אז המצרכים מוכנים ואנחנו עכשיו מתחילות. אז השלב הראשון שאנחנו צריכות לעשות. אנחנו מתחילות בלהוסיף את השמנת. מיקסר. אנחנו שמות עכשיו שני מכלים של שמנת להקצפה. בסך הכל צריך 50 מיל של שמנת להקצפה. זה באמת מתכון סופר קליל. צריך שתי כוסות חלב של 250 מיל כל אחת. כאן יש לה כוס מדידה שזה ממש כמו כוס חד פעמית. כשאני תמיד שופכת את זה, זה תמיד אף לכל הכיוונים. הפעם זה חוק מרפי. וואי, זה גם אותו דבר אצלי. אותו הדבר ככה. כן, אני תמיד מלכלכת עם כל הקמח. עכשיו היא מוסיפה את האינסטנט פודינג וניל. כן. צריך סך הכל שתיים כאלה, שזה בעצם 160 גרם. בכל אחד כזה יש 80 גרם, אז בגלל זה אנחנו שמות שתיים. והחבילות האלה, השקית הולכת לפח הכתום, והחבילה הולכת לפח הכחול. יפה! רוצה לספר להם ממי למדת למחזר? ממך. יא! היא אמרה לי את זה גם, ממש התרגשתי. איזה כיף, אני מלמדת דברים טובים סך הכל. ועכשיו אנחנו צריכות להקציף את זה 3 דקות עד שמתקבל קרם יציב. מצלמים, ולי יש לו השם שלי. אוי, מעולה! סינרים. מיקה הביאה לנו סינרים. זה מוכן. זה נראה מה זה טוב. סניקת איכות. מאוד טעים. כמו שאני אוהבת לעשות. עכשיו כזה זה מרקם יציב, כזה יותר סמיך. ועוד משהו שמיקה אמרה לי שהיא עושה בזכותי, זה התחילה לעשות ספורט. כן. רגע, איזה ספורט את אוהבת לעשות? אני אוהבת לעשות במנקי בר שיש במתקן, ואני אוהבת בעיקר לרכוב על אופניים, לרכב על אופניים. וואי, אני גם אהבתי. פילאטיס ויוגה ו... אני בגיל שלך לא יודעת מה זה אומר. אגב, קבלו את הסינרים שלנו. והייתם אוכלת הסוסים גם. יואו, היא מלא. ובחול אני בטוחה שאני אמצא איזה חווה ואני... איזה כיף. יש שם גם חברה מקיסטית. יש לי כאילו פחד גבהים, אז אני מפחדת לעלות על סוס, אבל זה נראה מה זה כיף. אבל סוס זה לא גבוה. זה לא נראה גבוה גם. בשבילי הכל מפחיד מגבהים. זה הסינרים שלנו, טן טן טן. תאמנם. יש לנו את זה. נכון, זה מוזר לעשות תאמנם? קצת, אני לא... זה כאילו מישהו מצלם אותך, אבל לא באמת. לפעמים אני כאילו במראה שלי בחדר, זה כאילו הדבר הכי מוזר בעולם, אבל לפעמים אני מדברת למראה כאילו מישהו... אני גם הייתי כזאת. זה כאילו, כי תמיד בא לי לצלם, ואז שאני מצלמת כאילו אין לי... כאילו למי לדבר. אין לי אומץ גם. אוקיי. כשאני מצלמת, וגם אין לי... הנה קיטי באה. היא קצת מפחדת, היא מאוד מאוד זקנה. יואו, קטנה. כי היא שבה בארון של המגבות, ויש לנו מגבות. די. אז פשוט באתי להרים אותה, וזה היה הדבר הכי מפחיד. יו, אימא לי מפחיד. מה השלב הבא? ואת יש ריכוז. כן, אימא לי, גם לי יש. לשתינו יש בעיות קשב וריכוז. אנחנו גם בתאריכים קרובים ביום הולדת. היא ב-19 באוקטובר, ואני ב-22. באמת? אני נולדתי ביום נישואים של ההורים שלי. איזה קטע. רגע, את גם הזה על מאזניים. כן. יו. השלב הבא, להוסיף את הגבינה הלבנה, להקציף עוד דקה. שתי חבילות גבינה לבנה, סך הכל 500 גרם. כאן יש 500 גרם. כי זו חבילה גדולה. כן, כן, אז מעולה, בוא נוסיף את כל זה לבפנים.
מוש מוש. זה כמו בסקיות של הקטשופ של המקדונלדס, שאת אוכלת ואז כל הידיים שלך שומניות. אה, כן. אני אפתח, בואי. אני אוהבת לפתוח, לפעמים ניקיטה מבקש שאני אפתח דברים. משום מה עכשיו, אני לא מצליחה. חוק מרפי. ממש חוק מרפי. נוסיף הכל. מקסים. עכשיו צריך להקציף את זה למשך דקה נוספת. נשלם. אז התערובת שלנו מוכנה. עכשיו אנחנו נשים בצלחת עמוקה קצת חלב. כבר עשית את ה... להגיד להם שהם צריכים להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמים. לא, את מוזמנת. אוקיי, אז תירשמו לערוץ. הכפתור למטה שכתוב עליו סאב, או ירשם כמנוי ביוטיוב שלכם בעברית. יפה. תנו לייק, תפעילו את הפעמון, ותכתבו בתגובות עוגת ביסקוויטים. יפה, בונה, יוטיוברית לתפארת. חשבת פעם לפתוח ערוץ? כן. את מאשרת לה להיות יוטיוברית אמריקאית? כאילו לדבר באנגלית וזה? והיא גם טובה באנגלית. בארצות הברית ככה תעשי, היי גייז, וואטס אפ. כמו החותך שהייתה בקנדה, חצי שנה. נכון. ועשיתם ארוחה מארוחת שישי, והייתה גם בוולוג, והיא צילמה וולוג, והיא דיברה באנגלית בוולוג שלה. נכון. אני לא זכרתי את זה. יש דברים שלפעמים אני לא יודעת איך, כאילו, הצופים שלי זוכרים יותר טוב ממני. מה, לבדוק שזה טעים כאילו? כן. אוקיי. אני אהבתי, את אהב? כן, מאוד. אז השלב הבא, אנחנו לוקחות את הביסקוויטים ואנחנו מתחילות לטבול אותם בתוך החלב. תכלס השלבים כאן די דומים למתכון של העוגת תרמיסו. תכלס את עושה את רוב העבודה. אני כאילו בקושי עושה משהו. כי זה די פשוט גם. אני מרגישה כאילו זה איזה סדנת בישול. השכבה הראשונה סיימנו. אז עכשיו נוסיף את הקרם לבריאות. השכבה הראשונה, עוד מעט תהיה לנו עוד שכבה. אני בעיקר אוהבת להפות, אבל גם בישלתי כמה דברים שאת מכינה. מה נגיד? ניסיתי להכין בוריטו. הכנתי את זה, אבל בלי בשר. אני צמחונית. כאילו, אני אוכלת אידיאולוגיה. כן. אני לא יודעתי מה זה אומר, אז זה אומר שאני לא רוצה פשוט להרוג חיות. כן, בדיוק. אבל איש באמונותו יחיה, לא אכפת לי באמת מה אנשים אחרים עושים. יש המון תחליפים שכמו בשר, לדעתי, כאילו, ממש. אכלת ביונד מיט? כן. זה תחליף לבשר, וזה מה זה טעים. לדעתי, אני לא כל כך אהבתי את זה, אבל יש בשר לא אמיתי, כאילו יש לנו במקפיא כזה, ואז מקפיצים את זה עם כל מיני ירקות, וזה ממש טעים. את זוכרת שפעם טעמתי את ההמבורגר הצמחוני הזה? כן. זה מאוד טעים. וואי, כן, ממש. אז אני קניתי כזה על בסיס של פטריות. אני מתה על פטריות. יו, אני מתה על פטריות גם. ניקיטה לא אוהב. למרות שלאחרונה הוא התחיל לאכול, אז כאילו. זה כמו שאת התחלת לאכול טונה. כן, נכון. מי לא אוהב טונה? טונה זה מאוד טעים לדעתי. זהו, זה מה שהצבא, כשהייתי חיילת. כן, אבל לאכול טונה הרבה זה לא כזה כיף. נכון. תחשבי שהיינו אוכלים את זה בוקר, צהריים וערב. אוי, כן. זה לא נשמע. כאילו, אני אוכלת דגים מבחינה רפואית, כאילו, כן. כי אני צריכה חלבונים בגוף. סיימנו את השכבה הראשונה, ועכשיו אנחנו נעשה משהו שלא רשום במתכון. נוסיף כל מיני כאלה... אקטות. יס. נראה לי שפשוט נוסיף קליק, כי זה קליק. אני זוכרת שפעם דירקתי עם ניקיטה בערוץ שלו עם משקאות. נכון. וסלטתם את דוקטור פפר. ואז לא מזמן דירקתי משקאות. ואמרת שאת יחסית אוהבת דוקטור פפר. זה היה כאילו... זהו, השתנו לי הטעמים. פעם סניתי, כאילו, נראה לי זה בעיה שאני מתבגרת. זה היה נראה לי ממש מוזר אם היית שונא קפה קר. יש מצב שיום אחד אני אשנא קפה, שתדעי לך שהייתי ילדה לא אהבתי קפה. כשהייתי קטנה אהבתי עצות. היום את לא אוהבת עצות. היום אני לא אוהבת עצות, כי אכלתי יותר מדי והקלתי אותה, אז אני לא... האמת שהטעמים, מה זה משתנים כשגדלים? כן, כאילו, יש דברים שאני שונאת, ואז אני צריכה לטעום שוב כדי לדעת אם אני אוהבת או לא. כן. וואי, זה מטורף שאת זוכרת, כאילו, דברים ששנאתי פעם. כאילו, אני לא זכרתי את זה, נגיד. מגזים. לא נורא. מעולה. אני אוהבת להגזים. גם אני. כל המגזים מוסיף. בשלב הבא, נראה לי זה פשוט לעשות עוד שכבה של ביסקוויטים. מה המשקה האהוב עליכם? תכתבו בתגובות. המשקה האהוב עליי. זה לא טוב, אבל זירו. כאילו קולה כזה. אני אגיד לך את האמת, אני לא שותה מוגז, אף פעם לא שתיתי. וואי, הלוואי עליי. ואני לא אוהבת. טעמתי פעם ואני שונאת את זה. אני שותה תפוזים רק סחוט, אני לא אוהבת מהסופר, ולימונדה רק שאני מכינה לעצמי, וכאילו מים, ולפעמים תה ושוקו. שוקו בעיקר בזמן אחר. כן, אני גם, ממש. אני לוקחת כדורים מסוימים של איזה משהו אחר, ואני לוקחת את זה עם דניאלה, כי יותר קל לי. אני פשוט לוקחת כפית של דניאלה, שמה את הכדור, ואז בולעת הכל ביחד, אבל זה אחלה טיפ אם אתה צריך לקחת כדורים. לקחת את זה עם מעדן, כאילו?
עם, כן. וואי, זה חכם. לא רטלין, כדור שני של איזשהו משהו שיש לי. אז עכשיו עוד שכבה של קרם. תשימי יד. אה, אוקיי. אז אני, הדניאלה הייתה לי סופר דופר מתוקה. פעם אהבתי ממש דניאלה, והיום אני כאילו, זה מתוק לי ממש. אין, זה בגלל שאנחנו מתבגרות, ופתאום כאילו... גם היום כאילו, אני שותה תה עם כפית דבש, ופעם הייתי שותה כפית סוכר וכפית דבש. אה, הבנתי. כי אמרתי, זה טוב יותר לשים דבש במקום שתי כפיות סוכר, אבל זה לא באמת הכי... אני לאחרונה שמה כמה שפחות סוכר במשקאות שלי. שמה סוכרלוז. כן, נכון. אבל עכשיו, ספציפית, נגיד, אם אני מכינה לי קפה קר או תה, אז אני שמה ממש כאילו שליש כפית. כאילו פעם הייתי שמה שתי כפיות. זה גם תלוי כאילו את מתרגלת. כן, עכשיו זה יותר טעים לי. ברגע שאני שמה יותר סוכר זה פתאום לא טעים לי. תראה את משהו ממש מגניב. הסירי שלך באנגלית? בעברית. אם את השני אותו באנגלית, את יכולה לעשות משהו ממש מגניב. באמת? עכשיו אני מורחת את השכבה השנייה של הקרם. היי סירי, לומוס. סירי, נוקס. לומוס ונוקס. נראה לי שזה מארי פוטר, לפי מה שהבנתי. אני לא ראיתי הארי פוטר. די, את חייבת. יש דברים שכאילו קצת מפחידים אותי בארי פוטר. את יודעת שהסרט הראשון שהלכתי לקולנוע כשהייתי בת 8 זה היה הארי פוטר. באמת? כן, הראשון, הסרט הראשון. את לא זוכרת את הסרט הראשון שראית? כאילו בקולנוע. יא, אנגרי בירדס. אה, וואלה. ניישר את הקצפת. עכשיו מקשטות מעל. את יכולה לעשות את זה אולי מספר 12? למה 12? כאילו יום הולדת שלך בעוד חצי שנה. אבל זה עוד מלא זמן. אה, לא נורא. זה החגיגה לכבוד יום הולדת שלך. או שאם את רוצה, את יכולה לכתוב את השם שלך עם ה... נראה לי שפשוט נעשה ככה. לשנינו יש M, אנחנו M&M. כן. הייתה לי חברה שקראו לה רוני, אז אמא שלה תקורת לנו מקרוני, כי זה מיקה ורוני. אה, בצבא, את יודעת מה זה מ-מ-מ? כאילו מפקדת מחלקה. אז זה כאילו, מ-מ-מ זה מישהו שהוא קצין. אז אני הייתי מסתובבת עם רצועה שרשום עליה מ-מ-מ, וכולם חשבו שכאילו, אני מפקדת מחלקה. אבל כאילו, מיכל מצוב. אבל זה היה שייך למ-מ-מ של ה... כאילו, של ניקיטה. אז כן, בגלל זה הוא הביא לי את זה, ניקיטה. בצבא, כן. הם היו לוחמים במבצע צוק איתן. כן. אני זוכרת גם את הסיפור המלא שהוא... לא, האמת שאני התגייסתי לפניו. אני הייתי בצוק איתן, הוא התגייס אחרי זה. כן, ושהוא אמר לכל החבר'ה שיש לך חרוץ ביוטיוב, ואת קאסת עליו ובאת לה מגורי בנים. הקשבת לפודקאסט? ברור שהקשבתי לפודקאסט. מה, וזה חופר. זה לא חופר, אני חופרת. וואי, לא חשבתי שכאילו זה יעניין ילדים כאילו פודקאסט. אני מתה על פודקאסטים. אני שומעת פודקאסטים תוך כדי כאילו... נגיד מוקבנג אני לא אוהבת, ואני אוהבת שאת מסדרת, אני אוהבת שאת מדברת. כמעט הכל. בעיקר שאת מבשלת. איזה כיף. רגע, איפה הפוני שלך? הפוני שלי אדוק היטב. מלא חומר. כמו שעשית לחתונה. נכון, כן. אני עושה עכשיו כל יום כמעט. זהו גם מוכנה, ועכשיו אנחנו מכניסות אותה למק. פי? כדי שזה ילך יותר מהר. בעיקרון אתם יכולים להכניס אותה למקרר, אנחנו פשוט רוצות שזה יהיה מוכן כמה שיותר מהר, ואם תשימו את זה במקפיא זה יהיה לכם גלידה, שזה גם סבבה. עכשיו נכין ג'לי. זה ממש קל להכין ג'לי. זה ממש פשוט, פשוט צריך להוסיף כוס אחת ושתי שליש. של מים? כן, חמים. זה הג'לי, אפשר להוסיף את זה מעל עוגות גבינה. נוסיף הכל? כן, הכל נוסיפים. אוקיי. אם אתם מתחת לגיל 11 או 12, תשתמשו בעזרת מבוגר. אם אתם שמים מים חמים. אם אתם שמים מים רותחים או משתמשים בכללי בתנור או באש. עכשיו צריך לערבב עד שאין גושים. בינתיים אורלי מגרלת לנו את השוקולד הלבן, שנוסיף אותו מעל העוגה שהכנסנו למקרר. עכשיו ערבבתי וגם את זה נכניס למקפיא, להתייצב כמה שיותר מהר. למקפיא כדי שזה ייקח כמה שפחות זמן. והנה השוקולד לבן המגורד שלנו, נוסיף אותו עוד מעט. בואו נוריד את הסינה. אה, נכון, וואו. תמיד שוכחת. כן, גם אני. יש פעמים שאני מסתובבת בבית ככה שעות ושוכחת להוריד את הסינה. כמו המסכה של הקורונה. אני ישנתי פעם במסכה של הקורונה. תקשיב, פעם אחת נכנסתי למקלחת ושכחתי להוריד את זה ואני כזה, אוי, שנייה, רגע. יואו. פעם ניסיתי לשתות מים במסכה של הקורונה. יואו. איזה מטורף שכאילו לא עבר כזה הרבה זמן מאז. היינו רגילים למסכות של קורונה. ואז כשהפסיק, אז כאילו זה היה הדבר הכי מוזר בעולם. כן, ממש. וואי, איזה עיניים יפות, בצבע כחול. עכשיו היא מלמדת אותי איך לעשות ארנב מתנפח. אני מכינה, ואז אני אראה לכם. אוריגמי, שהיא ממש טובה בזה. כן, היא אוהבת להכין כל מיני דברים עם אוריגמי. תכלס, את אוהבת להכין דברים עם הכל כמעט. אני בגיל שלך, כמו שאת יודעת, הייתי משחקת בברץ. אני מלמדת עם המורה לאמנות שלנו כיתות קטנות, ופעם אחת הבאתי את הארנבים, והם שיגעו אותי, ואז הייתי צריכה להכין 32 ארנבים מתנפחים. וואו. איך כאילו זה מרגיש לך עכשיו? לעזוב, נגיד, את כל החברים בכיתה. קשה. עשית אבל פרידה? אני אעשה, כאילו,
יש לי כמה חברות מאוד קרובות. שאמרת להן על ה... שאני באה אלייך. את רוצה שנפתיע אותן? כן, יש לי אחת שהיא ממש אוהבת אותך. אתם מוכנים? יאללה. איזה מגניב! תחפשו קופת חיסכון ביוטיוב, מאוריגמי, תמצאו את הרמה במתנפח. אבל לא לשים בזה כסף, כי פעם שמתי כסף ואימא שלי, שמתי שטרות ואימא שלי זרקה לי את זה כי היא לא שמעה שהיה בפנים שטרות. אז לא לשים שטרות, רק מטבעות. כן, ואז ככה ידעו שיש לכם שם כסף. או לכתוב על זה שיש בפנים כסף. כן, בענק. אז אותי שבא לעשות לך צמות, אז היה כתוב על הקופסה של הג'ל, ג'ל. כן. בענק. כשהייתי ילדה קטנה, אז היינו עושים את המשחק הזה של הככה, מכירה את זה, שפותחים ואז רשום כאילו איזשהו משהו. אוי, אני יודעת להכין את זה ממש. איך קוראים לזה? קוואקווה, גם כן. קוואקווה? כשהייתי ביסודי, היינו משחקים את זה מלא. אני החזרתי את הסבתא הסורגת לבית ספר. וואי, את יודעת איזה ישן זה? גם גומילום, אני כמעט שברתי את צי העולם בגומילום. זה גומיות קטנות, שמכינים מהם צמידים וכאלה. צי העולם זה 18-21 מטר, ואני עשיתי 18-19 מטר. דה. ואז זה נקרא לי באמצע. אתם משחקים גומי כזה על הרצפה? אני לא יודעת, אבל יש לך חברות שמשחקות. ויש גם את קלאס. קלאס. באתי לומר את זה, אימאלה. כן. מקפלים ככה, אז זה קוואקווה כזה. הקוואקווה שאת מכירה סוג אחר. אם עושים ככה. זה סירה. סירה. די. ויש לנו כאן קוס. וגם כובע. בדיוק. זה מה שהיינו עושים תמיד. איזה נוסטלגיה, אימאלה. מזכירה לי את הילדות שלי עכשיו. עכשיו קחי, אני אלמד אותך איך להכין את הקוקו שאת מכירה, זה באמת ממש פשוט. את יכולה לגזור. לא ממש מספרה עם יד ליד. נכון. גם את זה למדתי ממך. זה אבל זה אמונה תפלה, כן. כאילו גם רוצה להראות לך אנחנו עושה עליו. יאללה. אנה. אומייגאד. תגרייסי, את יודעת לתת יד. אבל עכשיו כי יש אוכל, היא לא תפלת. איזה חמודים. יואו, אני הייתי מכינה את זה בכל הפסקה בבית ספר. גם אני. יש לנו מחזורית כזאת של דפים, אז אני אוספת את כל האחרי שהילדים מסיימים לכתוב נגיד בשיעורים כל מיני, אז זורקים את זה. אז אני אוספת ומכינה מזה קוקות. די. ואז אני ממחזרת את הנייר. יפה. נראה לי יצא לי יותר מכוער משלך. למה? הקווה קווה דלה אומה, קווה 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 דסימטריקו. עכשיו צריך רק לכתוב בפנים כל מיני כזה דברים. ואז כאילו פותחים כאן. כן. הזכרתי לך לשכחות. וממספרים את זה. נכון, או שמים צבעים. וואי, את יודעת מה יכול להיות מצחיק? מה? שאני אביא את בני אלינו הביתה ואני אראה לו את זה. מעניין איך הוא יגיב. וואי, בטח הוא יהיה בהלם. נראה לי הוא... עשיתי בייביסיטר לטסה, כלבה של השכן שלנו, והשמעתי את הקולות שפעם בני בא אליך והשמעת לו קולות כאלה. נכון. ואמרת קוראים לזה, אז השמעתי לה והיא לא הגיבה. זה כזה קולות שהם משמיעים לכלבים, זה כזה... לא הגיבה, ורק כשהוא צפצף, אז היא עשתה ככה. כן. אז גיליתי למה הם עושים את זה. למה? בגלל שהתדר של הכל, הם מנסים להבין אם מה שהם שומעים זה נכון. נגיד שכשאת אומרת לפעמים אוכל או צעצוע או משחק, אז הם מנסים להבין, אז לפעמים הם עושים ככה. נכון. אז הם מנסים להבין את הצליל. כן, בגלל זה כשאני קוראת לו בני, הוא עושה לי כזה ככה. כשאני שמה לו סאונד כזה מוזר, נגיד אי, אז הוא ישר כזה ככה. ובטח הוא ינבח עליו, את יודעת איך הוא נובח? כן, ככה. הוא לא יודע לנבוח, הוא כזה... עכשיו אנחנו משמיעות לכלבה שלי. פעם השמעתי את זה לבני, והוא ממש התלהב. כן, זה היה בבלוג שאת בני, 24 שעות עם בני. נכון. זה ציפורים. היא יודעת לתת יד. וואלה. אוי, מקשקשת בזנב. כן, כשמחה. כשמיקה הייתה ילדה קטנה, היא גם הייתה בחוג קרמיקה. אז יש לי דלת שהכנתי, כשהייתי באיזה, את בת 4 או משהו כזה, כן? בגלל זה זה לא הכי יפה בעולם, אבל הכנתי כאילו את זה. אמא שלי שמרה את כל העבודות קרמיקה שלי. עשיתי דברים מכוערים, אני לא יודעת למה היא שומרת אותם. לג'ונו, אני יכולה לבוא לעשות ככה. וואי. סבבה, כאילו כל הבית מלא באלה, היום ניקינו כאילו. מילאנו שקית זבל שלמה דחוסה, רק בשערות שלו. אפשר לעשות מזה כרית. קשר למיקה. גם לה קוראים מיקה. והיא החברה הכי טובה שלך? אחת מהחברות הכי טובות שלי. יואו, איזה כיף. וואי, אמא הייתה לי חברה הכי טובה שהיו קוראים לה מיכל. זה כזה מוזר לקרוא למישהי בשם שלך. אנחנו עכשיו מפתיעות חברה שלה. מיקה לצערנו לא עונה לשיחת וידאו, וזה מה זה בעשה, כי היא ממש אוהבת את הבלוגים שלי. אז נצלם לה סרטון ברכה. לא נורא. אנחנו רצינו להגיד לך שאנחנו אוהבות אותך מלא. ועכשיו את יכולה להאמין לי שהיא באמת באה אליי, כי את לא האמנת לי. כן, אז מקווה... הנה, מצלמת ולוגים. כן, בדיוק מצלמות אותך לוולוג. כאילו לא אותך, אבל... מצלמות לוולוג. גרייס! יצאנו לחצר, הוא משחקת.
וואו, איזה מהירה, אומייגאד, יואו. איך אני אוהבת אסקי סיבירי. כשהייתי ילדה קטנה, רציתי כלבים קטנים, ועכשיו אני רוצה כלבים גדולים. הנה החתולה שהתחבאה ממני מקודם. היא מתביישת ממני? אה, היא מפחדת נראה לי. יואו, מתוקה קטנה. מיד. היא כמו כלבה האמת, אם זורקים לה גומייה היא תביא. באמת? באמת, נשבעת לך. עכשיו היא מפחדת קצת, אז היא לא, אבל... היי מיקה, תקשיבי, מקודם לא ענית, אז שלחנו לך סרטון ברכה. ראיתי. מזל שענית לנו בסוף. כן. לבכות מיקה. כן. מיקה אומרת שהיא טובה באופרה, אני יכולה לעשות לך אופרה, אבל אני לא חושבת שזה טוב. תני לנו את זה בשלוש, שתיים, אחת. וואו, לעשות כמוך? כן. אוי, זה שמה מזעזע, אבל. פעם הייתי במקהלה כזאת, אבל לא מעניין. היית במקהלה? את יודעת שגם אני הייתי במקהלה? אנחנו מאוד דומות בקטעים. כן, יש לנו מלא במשותף, תקשיבו. הוצאנו את ההוגה מהמקפיא, ועכשיו אנחנו נשים את השוקולד. שוקולד הלבן המגורר. אני חייבת להגיד לך שזה נראה קצת כמו... כזוזרת ציפורניים. זה נראה כמו ציפורניים. קצת, כן. נראה כמו גבינה צהובה מגוררת. וואי, כן! הג'לי הפך לג'לי, ממש מהר. וואי, מרקם ג'לי. אני מרגישה כמו היפנים ביוטיוב בטורט שמוצאים ככה על ה... כן, ASMR. בוא נהיה יותר טעים. חותכים את העוגה. הכלבים מתרגשים. יאללה, תתעמי. תני לנו במבחן הטעימה. יאללה. תלוגי מ-1 עד 10. 9.5. מסכימה. כאילו, השוקולד קצת מפריע לי. כן, נכון. גן עדן בפה. לגמרי. תאכינו את זה בבית. ותתייגו אותנו באינסטגרם. עכשיו אני הולכת להראות לכם את ג'ולי אינקה. ג'ולי החתולה שלי. בגלל שממיכל היא קצת מפחדת. ג'ולי, הייתי בא לי, זאת בסך הכל מצלמה, הכל טוב. ג'ולי אינקה. כן, את חתולה טובה. אז רציתי להראות לכם את מה שהבאתי למיכל. הבאתי לה נר שנראה כמו עוגה. כתוב על זה קנדלישס, כי זה קנדל, שזה נר ודלישס. הבאתי לה סבון בצורה של ברז. אני יכולה להשתמש בזה? בטח, גם לא אמבטיה. וואלה, מגדרים. תודה רבה. אני חזרתי הביתה. שלום. ויש לי בסקית הפתעות בשבילך. הפתעות בשבילי? בשבילנו. אוקיי. מיקה אמרה לי להראות לך את זה כשאני אחזור הביתה. תעצום עיניים, פקח עיניים. מי זה, בני? כן. איזה מגניב. הפתעה שנייה, תעצום עיניים. נראה לי מזה אתה מאוד תשמח. בבקשה. זה אוכל? זה חצי מהעוגה. יו. כן. חזק. אמא שלה אמרה שניקיטה גם יוכל. אמרתי, וואלה, הוא לא התנגד לזה. לא, לעוגה אני אף פעם לא מתנגד. או, זה נראה טוב. אגב, ניקיטה החליף לפלאפון שלי. בפלאפון הקודם, המתקפל שלו כבר לא מתפקד טוב, אז הוא לקח את שלי, את הגלקסי שהיה לי, ואתה אוהב אותו. כן. הוא ממש טוב. כן. יאללה, שיהיה לכם יום נפלא, ו... אל תשכחו לחייך. ביי, שרופה לכם.